אנחנו ממשיכים בהלכות שבת, סימן ש"ב. דיני ניקוי, כיפול הבגדים, כיבוס. עדים שעל גבי חלונות, פעמים יש על גבי החלון עדים. אדם רוצה להסיר את העדים בשבת. מותר להסיר את העדים בשבת, אין בזה איסור. צריך להיזהר לכתחילה לא לכתוב על גבי העדים. כתיבה על גבי העדים היא בעייתית, מכיוון שיש איזה דין של כותב, הגם שזה לא מתקיים. זה אומר לפחות לכתחילה להיזהר בזה. אפילו שבזה לא מתקיים, ולכן דין כותב גמור אין בזה, כותב מן התורה, לא שייך פה, אבל על כל פנים נוצר כאן איזשהו רושם של כתיבה לפרק זמן מסוים, אז ודאי שלכתחילה צריך להיזהר בזה. להוריד את זה עם בגד, גם יש לחשוש משתי סיבות. א', אם הבגד מתרטב הרבה, אז יש חשש פה של מלבן. אם הוא לוחץ, אז זה כמו שחיטה. לכן צריך, אם רוצה, יכול להסיר את זה בעדינות. מלבן, האמת היא, יש מקום להקל, מכיוון שזה דרך לכלוך. מה זה מלבן? זה רחיצה, זה ניקוי, אתה מלבן את הבגד. אבל פה הרי כשמנגבים חלון לא מנקים את הבגד, אלא עוד מטנפים את הבגד. זה כמו שבן אדם מנגב ידיו במגבת, אפילו שהוא מנגב הרבה, והמגבת נספגת במים, אנחנו אומרים זה דרך תינוף, זה לא דרך ניקוי. לכן יש להקל בזה. ולכן אנחנו לא מקפידים לנגב במגבת, להיזהר שהיא תהיה ממש יבשה. כי אני אומר, גם אם נסחט משהו מהמגבת בתוך כדי הסחיטות החזקות שהוא מבצע, גם אם משהו נסחט, עדיין יש מקום לבוא ולומר שהסחיטה הזאת שנסחטת מהמגבת לידיו, זה מים לא נקיים, זה דרך תינוף מהמגבת, זה לא דרך ניקוי, לכן אנחנו פחות חוששים. אבל חתחילה אנחנו נזהרים שאם יכול לנגב את ידיים, להסיר את המים הרבים מידיו, ורק לאחר מכן להתנגב. אותו דבר גם כשבן אדם טבל בשבת. כידוע, בשבת אסור לטבול במים חמים, רק במים צוננים, או צוננים שהופגה צינתם מעט, אבל לא במים חמים. אסור לטבול במים חמים בשבת, אסור גם לרחוץ. אסור להתקלח בשבת במים חמים, משום גזירת הבלנים. גם אם המים חוממו על ידי דוד שמש, לא על ידי בוילר, גם אסור, משום גזירת הבלנים. אשכנזים מחמירים יותר. האשכנזים מחמירים כלל לא לרחוץ בשבת, בגלל כל הבעיות שיש ברחיצה בשבת, של סחיטה וסחיטת המגבת וסחיטת השערות ושימוש בסבון ועוד כמה בעיות. אשכנזים מחמירים כלל לא לרחוץ בשבת. הספרדים לא החמירו בזה, אבל לרחוץ במים קרים אחרי שיצא עלה מן הרחצה, שיעמוד קצת להתייבש לפני שיתחיל להתנגב, לפני שיהיה לו מים רבים, זאת אומרת, למה שיכניס מים רבים לתוך המגבת, ייתן לה עיקר המים לרדת. וגם את ניגוב שערות הראש, דיברנו בעבר, לא ישפשף אותם, לא ישים עם המגבת וישפשף, אלא יניח את המגבת על ראשו בצורה עדינה, לא בצורה שבה הוא סוחט את שערות הראש. דבר כזה אסור לעשות. כן? ככה, לגבי, דיברנו על זה פעם בארוכה, אני אסכם בקצרה. אני אסביר. דוד חשמל, אם הוא דלק לפני שבת, והמים שבו יד צולדת בהם, אסור כלל להשתמש במים בשבת. אפילו שאתה מערב עכשיו עם מים קרים. המים שבדוד הם חותכים, ברגע שאני פותח את הברז בבית, נכנסים מים קרים לתוך הדוד, הם מתבשלים שם. אם אני אקח עכשיו, אוריד לדוגמה מחם מעל הפלטה, שים אותו על השיש, אקח עכשיו חצי כוס מים, אשפוך לתוכו, המחם היה 90 מעלות, עכשיו הוא 80 מעלות, איזה טמפרטורה עכשיו יש לכוס מים הזאת? 80 מעלות, זה בישול. אתה בישלת בכלי ראשון.
כל מעשה בקרי ראשון זה בישול. אז גם במחם הזה, מה שבדוד שמש, למעלה, נוצר תהליך של בישול, המים שנכנסו בתוכו. אם זה עובד, זה כל שכן שאסור. אם הדוד בוילר עובד. אני אדבר גם אם הבוילר לא עובד. זה אסור. לעומת זאת, אם זה לא בוילר, אלא דוד שמש. אני מתכוון, לא אכפת לי שזה בוילר. אני מתכוון, המים התחממו בדוד שמש. בימות הקיץ, לדוגמה, המים התחממו בדוד שמש, גם אם הם רותחים והיה צולדת בהם, זה לא נקרא שאני מבשל בחמה, באור, זה נקרא בתולדת חמה, בחמה או בתולדת חמה, זה כבר דיון בין הפוסקים, לא אסביר את ההבדל, יש הבדל בין חמה ובין תולדת חמה, דיברנו על זה בארוכה. אנחנו נדבר על זה גם בהמשך, נגיע לדיני בישול, נדבר על זה גם בהמשך, את הדין של בישול בחמה או בתולדת חמה, את ההבדל ביניהם. למעשה אנחנו מקילים שאפשר לפתוח מים בבית כאשר יוצאים מים מהדוד שמש, כשהתחממו רק על ידי הדוד שמש, אפילו שבעצם עכשיו יש מים רותחים שנכנסים לתוכה מים קרים בדוד, זה מותר, זה פסיק רשת, זה לא אכפת ל... זה גרמה, וזה אינו מתכוון, וזה בישול רק לצד, שאפילו נגיד זה בישול, זה רק מדרבנן, כיוון שזה בישול בתולדת חמה, וזה לא, ועל הידעת רבים הפוסקים, זה בכלל נחשב בישול בחמה. וכיוון שכך, אין בזה איסור, יש מחמירים, בפרט מפוסקי האשכנזים, יש שמחמירים בזה. יש שמחמירים לא להשתמש בדוד שמש בשבת. הסטייפלר, זכר צדיק לברכה, כשיצא שמירת שבת כהלכתה, לפני משהו כמו 30 שנה, ספר שהאשכנזים הם הולכים לפיו, ספר שמירת שבת כהלכתה, על פי פסקי הגאון רב שלמה זלמן נוירבך, זכר צדיק לברכה. כשהוא יצא לאור, הרב נויברט, בזמן הוציא אותו לאור, אז הסטייפלר נתן לו הסכמה. לאחר מכן התברר לו, שהספר, שבספר שם מתירים, הוא עבר על הספר באופן כללי, אבל אחרי זה התברר לו ששם הוא התיר להשתמש בדוד שמש בשבת, והסטייפלר עצמו אחז שזה אסור, אז הוא מיד ביקש ממנו לקחת את כל השרים ולקרוא את הדף ששם הייתה הסכמה שלו להוריד את ההסכמה. באמת אין היום, תראה, שמירת שבת כהלכתה, אין הסכמה שלו. בגלל הדין הזה הוא לא, הוא חולק הרב שלמה זלמן אוירבך, הוא סובר שזה אסור בשבת. זה מחלוקת, יש עוד דיון, וזה אחרי זה פתיחת המים. כשאני פותח את המים, האם אפשר לערב אותם במים קרים? זה כבר מעשה שאני עושה בידיים. אבל גם בזה אפשר להקל, גם בזה הרב עובד יוסף, וגם הרב בן ציון מתירים. הרב יוסף כותב, מי שירצה להחמיר, תבוא על הברכה, אבל מעיקר הדין זה מותר. ועוד פעם, כל זה בנוגע לרחיצת פניו, ידיו ורגליו, או שטיפת כלים. רחיצת כל גופו במים חמים, בכל מקרה אסור, זה מסיבה אחרת, זה בלי קשר לדיני בישול, זה קשור לדיני, לדין של גזירת הבלנים, זה דין בפני עצמו. נדבר בהזדמנות, שנדבר על, נזכיר את הדין של בישול בשבת, אז אני אזכיר מה הייתה גזירת הבלנים. מותר לאדם לרחוץ שערותיו או לרחוץ זקנו בשבת, מה שצריך להיזהר, לא לשחות את המים שבזקן, או לשחות את המים שבשערות הראש, זה בדיוק אותו דבר. כתוב ששפמו מותר לקנחו, כן, כיוון שזה משום כבוד, כבוד הבריות, מותר לקנח שפמו, אבל לשחות זה אסור. עוד דבר שהפוסקים מזכירים, בן אדם שרוצה לקחת כוס ולנגב אותו. אמרתי לכם, בזמנם היו רבים שלא לא היה להם מייבש כלים. היום מייבשים את הכוסות עם מגבת, ושמים אותם בארון. אז גם פה יש בעיה להיזהר, לא לנחוץ יותר מדי עם אותה מגבת, יכול להגיע למצב שבו המים מהמגבת כבר נשחטים לתוך הכוס. אבל אם זה סמרטוט שהוא לא מקפיד עליו, זה לא סמרטוט כל כך חשוב בעיניו, הוא לא מקפיד עליו כדי לשחוט ממנו את המים, וגם אם הוא מתרתם מצד אחד, הוא הולך ואחרי זה מנגב מן הצד השני, בזה גם יש מקום להקל. שימוש במגבונים לחים בשבת. שימוש במגבונים לחים בשבת זה בעיה מאוד לא פשוטה מבחינה הלכתית. למעשה רוב הפוסקים אוסרים שימוש במגבונים לחים הנקראים מגבוני בד. כמעט כל המגבונים הקיימים היום הם מגבוני בד. יש בשורה טובה שבשנה האחרונה הוציאו מגבונים לחים נייר. דומים מאוד למגבוני הבד, הם מנייר.
מי שצריך לחתל תינוקות, שיקח את המגבונים האלה לשבת. הם עושים את אותה פעולה, הם לא ממהרים להיקרה. יש להם אגב גם יתרון, אפשר להשליך אותם לאסלה, כי הם מתפרקים. זה לא כמו המגבוני בד, שאם אתה שם אותו במים, הוא לא מתפרק. הוא מתנפח, הוא יוצר סתימות. כן? אז אנחנו מעיין אותנו מצד השבת, שהם בזה בעיה של שחיטה בשבת. כי אין דרך לשחות נייר. גם בזה יש מי שרוצה להחמיר, אבל זה כבר הרבה הרבה יותר קל, ודעת רוב הפוסקים אפשר להקל בזה. לגבי מגבונים לחים, כמו שאמרתי, הרבים הפוסקים שאוסרים, ביניהם גם הילקוט יוסף, אסור להשתמש במגבונים לחים בשבת. יש כאלה שמוציאים את המגבונים פרק זמן כלשהו קודם, נותנים להם מעט להתעדות קצת לזה, ואז משתמשים, כשהוא כבר חצי יבש. זה קצת בעיה לנקות אז, הוא לא כל כך נוח לשימוש. יש כאלה שעושים בדרך אחרת. כדומה אני שזכרתי את זה פה בשיעור הקודם. מישהו שאל את זה. כדומה אני, טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לזה בסדר הלימוד, אז לכן אני חוזר על זה. יש כאלה שמשתמשים בדרך אחרת, או שוטפים את התינוק, או חצים אותו, פחות פלג גוף תחתון, או יש שמשתמשים בתרסיס. כן, תרסיס עם מי סבון לתינוקות, מרססים על הילד ומנגבים עם טישו. זה בעצם אותה פעולה של מגבון, רק אתה לא צריך שזה יהיה ספוג במגבון הבד, אתה משתמש עם טישו שזה נייר, ואתה משתמש עם תרסיס של נוזל סבוני, הרי זה מה שיש גם במגבון, במגבון יש נוזל סבוני. אז הוא לא חייב מגבון, משתמש בדרך הזאת. זה כמו שכתוב בפיצריות ברכתו מזונות. אתה אותו דבר, אתה יכול לסמוך. כן, אבל אתה צריך להבין על למה משמשים במגבון לך? יש שיוצא ממנו לחות על הגוף של התינוק. זאת אומרת, זה כל עניינו של המגבון, כדי שיוצא ממנו לחות על גוף התינוק. עכשיו, אני מסכים שיכול להיות שיש סוג מסוים, ויש לפעמים, וגם זה לא רק תלוי בסוג, זה יכול להיות באותה חברה, ברמת הלחות שיש במגבון בדיוק באותו זמן. אני מסכים שזה תלוי בכמה וכמה משתנים. על כל פנים, אי אפשר לבוא להגיד שזה מותר, אתם מבין? יכול להיות שמצב מסוים, מגבון מסוים, יהיה מקום להקל בו. אבל למה לבן אדם להיכנס בשער אחד של איסור, כשיש לו 100 שערים של היתר? תקנה מגבונים נייר, יש להשיג מגבוני נייר לחים, אז למה צריך לקחת מגבונים לחים מבד? נפקה מינה גם לאלה, לבן אדם שאין לו בבית טוש בשירותים, או אין לו בבית בידה, כן? כל בן אדם צריך לדעת, דיברנו על זה גם בעבר, שנקיות ממש לאחר שבן אדם מתפנה, היא נקיות על ידי מים. נקיות בלי מים היא בעייתית מאוד, וספק גדול אם אפשר לקרוא לזה נקי, וספק יותר גדול האם אין תפילתו תועבה. מכיוון שכשבן אדם מתנקה שלא על ידי מים, נשאר משהו לכלוך, ועל זה נאמר צועה בפי הטבעת במשהו. במשהו פירושו של דבר, משהו מועט, די כדי לעכב את התפילה ולעכב את לימוד התורה, וזה בעיה מאוד רצינית. לכן, מה שעושים זה, מחברים ברז. עם טוש, כמו שפריצר, כן, שפריצר כזה בבית הכיסא, לנקיות. או יש כאלה שהם ממש מכשיר בידי, זה מכשיר שמורכב באסלה, ועם כפתור לוחצים, והוא מנקה ברחיצה על ידי מים. אפשרות שלישית, זה על ידי שלוקח מגבון לך, ומשתמש בו. גם זה מותר, כיוון שמשימוש על ידי מגבון לך, זה בעצם ניקוי במים. מה? לא, אני מדבר, תראה, בידי זה זרם מים. זה ממש זרם מים. לא יודע, בפשוט שניהם טובים. בפשוט שניהם טובים. על בידן דיברתי. יש בידי ובידן. טוב, בסדר, יש ליצור הבחנה, אתה אומר. האו מחמם גם מים, לא, יש אחד שמחמם גם מים. הבידי אני חושב גם... הוא מחמם מים, כן. יש אחד שהוא עם חימום של מים. זאת אומרת, בקיצור, זה פינוק. אבל
אבל בשבת אסור להשתמש. אני מדבר על מה שהוא מדבר, זה מכשיר פשוט שמרכיבים אותו על האסלה, בסך הכל עם צינורית. מה קרה אז? מה? מה שאני מדבר איתך כתוב בהלכה גם אז. זה לא ההלכה שהמציאו היום. אני מסביר לך, אבל לנקות במים, בן אדם אין לו את כל זה. אין לו את כל זה. לוקח מעט מים ומנקה. בתנאי שדה, מעט מים. בתנאי שדה הוא לא יכול להיות עם בקבוק מים. לוקח מעט מים ומנקה. כן, אז זה כשבן אדם אין לו אפשרות. אבל אם יש לו אפשרות, אז יעשה את אחד התנאים היותר היגייניים. לא משנה, ההלכה הזאת כתובה כבר אז, הבן איש חי כותב את זה עוד לפני שלאנשים היו מים זורמים מהקירות, עוד לפני כן. לא משנה לי איך תעשה את זה, אני כבר לא נכנס לפרטים, אנחנו מדברים על ההלכה. ההלכה היא שצריך לעשות כך, ובפרט היום, שהיום היכולות הן יותר גדולות, היום בן אדם אין לו את זה, ייקח בקבוק מים, ירטיב נייר טישו וישתמש איתו. ודאי, ודאי, ודאי. בכל הדוגמאות האלה, זה לא צריך לומר. בן אדם לא הולך להתלבש אחרי המצב שבו גופו רטוב. לפעמים שגם אחר כך נשאר לכלוך, אפילו שהוא שתה. בסדר, ודאי. לנקות את זה כשזה רטוב, אז זה ניקוי ממשי. זה כמו להבדיל לפי הבדלות. אם אתן לכם דוגמה. אולי דוגמה לא כל כך נעימה מבחינת ריח, אבל היא דוגמה שתוכלו להבין. בן אדם החליף לתינוק והתנחלכה לו היד. תוציא את זה עכשיו, תוציא את זה עם היד. קח נייר טואלט ותוציא את זה. זה מספיק לך? למה לא? סבון, נכון? לפחות מים, נכון? לפחות מים. נו, זה כל בן אדם מבין. זה כל בן אדם מבין. החלפת לילד, אתה הולך עם זה, אתה מרגיש מסריח, נכון? נו, אז למה שם בן אדם לא מבין? זה בדיוק אותו דבר, שלא להבין לא נכון. זאת אומרת, לגבי צרכים קטנים כתוב שאם זה מכוסה בבגדיו זה לא מעכב. לגבי צרכי צואה זה לא מועיל. לגבי צואה לא מועיל שהוא מכוסה בבגדיו. יש דבוק על גופו צואה זה מעכב. אז כמו שביד אתה מבין את זה, תבין את זה גם בכל מקום אחר בגוף. אבל ומה עושים עם ילדים בכיתה א' שמנקים את עצמם כבר לבד, אבל לא מנקים כל כך טוב, אני מלמד אותו ברכות, אני מלמד אותו דברים כאלה? כן, המנהג הוא להקל בזה, ולכן גם קטנים אנחנו מלמדים אותם ברכות, רק נפקה מינה תהיה לגבי עניית אמן. אם ילד לא מנקה את עצמו טוב, אנחנו מוכרזים שהוא לא יודע לנקות את עצמו טוב, אנחנו לא עונים אחריו אמן. אבל אם הוא כבר מנקה עצמו טוב, אז כן אפשר לענות אחריו אמן. אבל ללמד אותו ברכות אפשר. כן, ודאי, ודאי. גם קטנים ביותר אנחנו מלמדים אותם ברכות. כן. זה בנוגע לממחתות לחות. דין נוסף, להסתכל בראי. האם מותר להסתכל בראי בשבת? מראה. למה לא? מי רוצה להגיד לי למה לא? ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז הייתי צריך לשאול לך על יום חול. אתה צודק, בהלכה כתוב, אסור להסתכל במראה. מדין לא ילבש, לא ילבש גבר שמלת אישה. ומי רגיל לעמוד מול המראה ולהתייפות? זה דרך נשים. אם רק נשים היו אוכלות, יכול להיות שלנו היה אסור לאכול, אבל כיוון שגם דרך גברים לאכול, אז כן. למעשה הפוסקים, רגע, הפוסקים כותבים שבזמננו זה דרך אנשים ונשים, ולכן הפוסקים כותבים שאין להחמיר בזה. יש חסידים שכן מקפידים, יש חסידים שעד היום מקפידים לא להסתכל בראי, יש גדולי ישראל שמעולם לא הסתכלו בראי. מספרים, כדומני על רב יוסף חיים זוננפלד, זכר צדיק וקדוש לברכה, שמעולם לא ראה את האורו, והראו לו פעם תמונה שלו, והוא אמר שרואים על האדם הזה שהוא ירא שמיים. כך הוא אמר. הרב יוסף חיים זוננפלד, זה היה אדם שהיית מראה לו כוס, הוא היה אומר לך אם הוא טבול. אתם מבינים באיזה דרגה של קדושה מדובר? היה יודע להסתכל על כוס, על כלי, לומר לך אם הוא טבול או לא.
עמדי רמפל, זה לא מסובך, כתוב בכתבי אריזה, לכוון איזה שם, לצייר, להתבונן בכוס, אם הוא רואה את האותיות מהירות, זה טבול, אם לא, אז ידע שזה לא טבול, כן? זה לא מסובך, רק צריך ללמוד את זה, איך עושים את זה, כן? ולהיות בדרגה המתאימה, כן? זה שכחתי להוסיף. אם אתה יודע איך לכוון, ואתה בדרגה המתאימה, אז גם אתה יכול לראות. על כל פנים, אז תראו שהיו כאלה שהיו נזהרים לא, לא, לא לראות תמונתם, לא להביט בראי אפילו אף פעם. היום גם אם תרצה או לא תרצה, אתה עולה במעלית, אתה נכנס לאולם שמחות, אתה... היום כל בית יש שם, כל לובי של כל בניין, יש מראות של, אני יודע, חמש על חמש. אז היום זה בעיה, אבל בזמנם יכולו מאוד להקפיד בזה. אני אומר שוב, שנייה, אני רוצה להגיד, בעצם אני רוצה להגיד את ההלכה, למעשה היום הפוסקים קודם מותר להסתכל בריא, רק מה? שלא יתבונן. מה זה אומר שלא יתבונן? שלא יהיה כמו אישה, לא יושב להתייפות מול הריא. אם הוא צריך את זה בשביל להתגלח, להסתפר, בסדר, אז זה צורך. או אחרי אוכל יש לו זקן. כן, או שהוא רוצה, לכל דבר שהוא רוצה יש לו צורך בריא, כן, אבל לא כמו אלה שיושבים ומסתרקים והשערה צריכה לעמוד, מקפיד עליה כחוט השערה שלא תעמוד וזה, בשערה ישופני, ישופוני אולי. אז זה ודאי לא, זה לא ראוי, זה המצאות של הדור שלנו שהתחילו אנשים להתקן בתיקוני תתה. כל אנשים היום, גברים מתחילים לסדר גבות ומתחילים לעסקן, כל מיני הנהגות של נשים, מה? לשים ג'ל, ועוד כל מיני דברים כאלה שהם תיקוני נשים, זה לא ראוי לו לאדם, ולא ראוי שיתעשה. הרי כתוב, יוסף, יוסף הצדיק, איך התגרה בו יצא הרע? מסלסל בשערו. היה מסלסל בשערו. שם מי שיודע, זה לא חוזה שלום, יוסף היה מדרגתו יסוד, הוא מדרגה הכי גבוהה בקדושה. שם יוסף אחז שזה לא חוכמה להיות קדוש כשאין לך ניסיון. החוכמה היא להיות קדוש כשיש לך ניסיון. אז זה לא חוכמה להיות כעור וקדוש. זה אם אתה נאה וקדוש, זה באמת מעלה. והוא טעה בזה, הוא טעה בזה. כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה חוכמות, הוא רוצה שתהיה קדוש. אל תגיד, לא, אני אסלסל בשערי ולא אתפתה ליצא הרע. לא, אתה רואה שכמעט נפלת. עם אשת פוטיפר, ברגע האחרון הוא ניצל. זאת אומרת שבן אדם צריך לברוח מהיצא הרע, לא לחשוב שיכול להתגרות בו ולעמוד כנגדו. על כל פנים רואים מכאן שמי שעוסק יותר מדי בהתייפות חיצונית, בקלות יכול לבוא לידי דבר עבירה. אז זה בנוגע למראה ביום חול. טוב, אז עכשיו שאלתי אתכם על מראה בשבת. למה כתוב בהלכה שלא יסתכל במראה בשבת? אז תגיד לא יסתכל על הבגד בשבת. בסדר, אתה בכיוון. הגמרא אומרת, היה להם מראה ממתכת. מה זה מראה? מתכת מלוטשת שהם היו מסתכלים בה. היום מראה היא מזכוכית. כן, מראות הצובעות, נכון. היה להם מתכת מלוטשת שבה היו מסתכלים. עכשיו, כשהוא היה מסתכל, פתאום היה רואה איזה שערה צמחה לו לא במקום. היה עם זה עצמו עושה ככה, מוריד. עם המראה עצמה, מוריד. כן? כי המראה הייתה מזה מתכת מלוטשת מחודדת, כמו סכין חדה. ואז יכול לבוא מבלי משים לתולש בשבת. לא שייך היום. שייך באותה מידה, לכן ככה. להסתכל במראה בשבת, מותר. אבל אם בן אדם יש סכין, סכין חיתוך, והיא מלוטשת, אתה מסתכל, אתה רואה בת הדמות שלך, אסור להסתכל בה בשבת. שומעים? זה הלכה גם לזמננו. אסור לבן אדם, תגיד את זה למישהו, זה ישמע לו חידוש. יש סכין, אסור לך להסתכל על הסכין בשבת. תגיד, שאל, תגיד לי למה. למה אסור לבן אדם להסתכל על הסכין בשבת? תמצא הסבר. הסיבה היא שמה יבוא לתלות, זה הסתכלות במראה. כן, לכן למעשה צריך להימנע מזה. נמשיך בדיני בגדים, מכה בפטיש בבגדים. אסור לבן אדם לנער, זה דין שראינו אותו לאל, לנער תלית חדשה שחורה מהטל שעליה. אתם זוכרים, אמרנו מה יש בזה? מלבן. ראינו שיש בזה בעיה של מלבן, הוא מנקה את הבגד. באותה מידה אסור לי לנער את התלית מהבגד, מהצמר הלבן שדבק בה, תלית, לא דווקא תלית, תלית זה בגד. לנער את הבגד, החליפה, מהצמר הלבן שדבק בה אחרי שסיימו את הכנת הבגד.
זאת אומרת, דרך האומנים, אחרי שהוא גמר את הבגד, מתחיל להוציא ממנו את כל החוטים הלבנים, כל מה שנדבק אליו מהצמר הלבן. אם בן אדם עושה את זה, הוא עובר על איסור תורה של מכה בפטיש. מה זה מכה בפטיש? כן, פיניש, סיום המלאכה. מכה בפטיש יכול להיות בדוגמאות רבות. איפה היה במשכן מכה בפטיש? אז במשכן זה היה או חוצבו אבן, דוגמה, צריכים לחצוב אבן, היו נותנים מכה אחרונה לתת על האבן להפריד אותה מהסלע. זה נקרא מכה בפטיש. דוגמה נוספת, שאם עשה כלי, המכה האחרונה להשלים את הכלי, זה מכה בפטיש. איפה במשכן זה היה? הגמרא נותנת במשכן, נו, יפה. רידודי טסים של הריקועי פחים, איך הרי היו מצפים את הקרשים? לא התבילו קרש בגודל של 5 מטרים, לא התבילו אותו בתוך זהב, בתוך אמבטיות זהב, לא ככה היו עושים. אלא ריקועי פחים, היו לוקחים, מרדדים טסים של זהב, היו עושים הלבשה על גבי הקרשים של המשכן, שזה היה 10 אמות, אורך הקרש, 5 מטרים גובה. עם הסמרים היו קובעים את זה לקרש. את הרידודי פחים הללו קובעים אותם לקרש עם הסמרים, ככה היו מצפים את הקרש בזהב. עכשיו, כשהוא היה מרדד את הטסים, היה מרדד את זה עם פטיש. הפטיש הזה, כשאתה מכה איתו, זה לא היה ברזל כל כך חזק, יכול להיווצר מצב שהפטיש יש לו איזה שהם בליטות או שקעים שיוצרים על הטס, יוצרים עליו בליטות או שקעים, הוא הורס את הטס, צריך שהפטיש יהיה חלק. כן, בדיוק. אז מה היו עושים? היה להם סדן. היה מכה על הסדן, או 2 מכות על הסדן, שותח את הפטיש, ואז היה מכה על הרידודי, על הרידודי טסים. לרדד אותו. לא, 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 יש סדן בפני עצמו כביכול. מעבר למה שאני מרדד את הפח, יש סדן, אני מכה על הסדן, על הברזל. מכה עליו, הפטיש נהיה שטוח, אחרי זה הולך לרדד את הטס. מבין? זה גם נקרא מכה בפטיש. על כל פנים, אנחנו בהגדרה של מכה בפטיש, זה אחד מלמתת מלאכות. איפה אגב יש מכה בפטיש באוכלים, לדוגמה? צנימים. בן אדם שעושה צנימים בשבת, אומר רבן ישחי, עובר על מכה בפטיש. כך גם פוסק רבן ציון אבא שאול, רב עוד יוסף נוטה להקל בזה, מצד שאין מכה בפטיש באוכלים, כך הוא נוקט. אבל יש פוסקים אחרים שחוששים לזה. וגם הוא אומר שטוב להימנע, זאת אומרת, הרי מחמיר תבוא על הברכה. אז לכן הם מזהירים, לא לשים חלה על גבי הפלטה, במצב שבו יכולה להגיע שחלק ממנה יהיה צנימים. כי כשיש לך לחם ואתה רוצה לאכול צנימים, זאת אומרת שהלחם מבחינתי עוד לא הושלמה מלאכתו, המכה בפטיש שלו, הסיום שלו, שהוא יהפך להיות קשה וצנים, אז הוא ראוי לצנום. כן, צנימים זה משון צנום, הפת נהייתה צנייה צנומה, רזה. הגמרא קוראת לזה פת צנומה בקערה. זה יפה ורע לו. יכול להיות, מה אתה רוצה להגיד? זה לא מתכוון. מצטמק ורע לו, אתה מתכוון. אז זה לא, אבל עוד פעם, לא ניחלה, זה כמו פסיק רשב ולא ניחלה. פסיק רשב ולא ימות. הלא ניחלה לא תקף בפסיק רשע. הלא ניחלה תקף ואינו מתכוון. אם אני לא מתכוון לעשות המלאכה, אתה אומר לי לא ניחלה. גורר מיטה, כיסא וספסל, במקום שלא ודאי יעשה חריץ. אתה אומר זה לא מתכוון. למה זה מותר? כי הספסל קל, לא ודאי שיעשה חריץ. אני אומר לא מתכוון, לא מתכוון מותר. דוגמה, הולך על דשא. אני לא בוודאות תולש, וגם אם אני תלשתי, אני לא מתכוון, זה נקרא אינו מתכוון, וזה מותר. אבל רץ על דשא, זה כבר פסיק רשא. פסיק רשא זה אומר התוצאה מוכרחת. פסיק רשא ולא ימות, מה תחתוך לתרנגול את הראש, ותגיד, אני לא התכוונתי להרוג אותו, אני רק צריך את הראש שלו, שהילד ישחק איתו. אין דבר כזה, פסיק רשא ולא ימות. אז אם החלה, אני שם אותה במצב כזה, שברור שיהיה ממנה צנימים,
חלק ממנה יתקשה ויהיה כצנימים, אז זה כמו פסיק רשה, לכן צריך להימנע מזה. להפשיר מותר, וגם רק בתנאי שאין עליה מלמולי קרח. לרוב פיתות, חלות שמוצאים מהמקפיא, יש עליהם שכבה של קרח, תלוי כמה שנות מקפיא הוא צבר, אבל יש עליו שכבה של קרח, והשכבה הזאת נופלת על הפלטה ומתבשלת. אבל זה מים שהם מפשירים ומתבשלים. מה שעושים, צריך לנגב את זה במגבת, לתת את זה איזה 10 דקות להפשיר. לא, לא, יש. אתה תוציא את זה מהסקית, אתה תראה, נופלים פצפוצי קרח. נכון, בפרט, נכון, בפרט בפיתות חמות, אז שם העדים שלהם עצמם. כן. לכן נותנים לזה להפשיר על גבי מגבת או משהו, משהו שיספוג את המים, אחרי זה תשים את זה על הפלטה. זה גם החלק החיצוני, נהיה צנימים. לא משנה. לא משנה, החלק החיצוני נהיה צנימים. אתה יכול לחמם את זה במקום שלא יהיה צנימים, על מכסה של סיר. מקום כזה שלא... כן, מצב שיתחמם, אבל לא יתקשה. לא מצב שיתקשה הפת. עוד פעם, מי שרוצה לנקוד כמו עוד יוסף שאפשר להקל בזה מעיקר הדין, יכול להקל בזה. אבל אנחנו אומרים שגם הוא כותב שלכתחילה מחמיר תבוא עליו ברכה. אבל הרב בן ציון והבן ישחי אוסרים את זה לגמרי. אז נחזור לעניין שלנו. אז אמרנו, יש מכה בפטיש בבגדים. לכן מי שינער בשבת תלית חדשה שחורה, בגד חדש שחור, הרי זה בכלל מכה בפטיש, כי זה דרך האומנין להסיר מעל גבי הבגד החדש את הצמר הלבן הנדבק בו. אבל אם היא לא חדשה או איננה שחורה, מותר, כי בדרך כלל בזה אין דרך האדם להקפיד. לעומת זאת, אם היא תלית חדשה, שחורה, והוא לא מקפיד, גם מותר. זאת אומרת, כל מה שאסרנו, כי זה בסתמה דרך בני אדם להקפיד. אני לא מכיר האמת עם מישהו שלא מקפיד. אם בן אדם עכשיו יראה, יש לו פה עכשיו מעיל שחור, הוא יראה פה איזה צמר לבן. כמה אתם מכירים אנשים שלא יוציאו אותו? כל אדם יוציא, נכון? אז להקפיד, אני חושב שהיום, בפרט היום, שהיחס לאסתטיקה הוא כל כך גבוה, אז כל בן אדם יוציא. פעם היית אומר, אנשים, לא אכפת לו, הסתכל על זה, זה לא מפריע לו, אבל היום אני חושב שכל בן אדם, בפרט אם זה חדש, ובפרט אם זה שחור, שזה ניכר יותר, אז אני חושב שזה לא כל כך רלוונטי לבוא להגיד אם הוא לא מקפיד מותר, כי אני חושב שהיום כולם מקפידים. להסיר נוצות בשבת, זה כן מותר. למה? הנוצה היא לא חלק ממה שהבגד מקבל תוך כדי האריגה. הנוצה היא חיצונית לבגד, זה לא לכלוך הדבק בבגד. מותר להסיר נוצות, ומעיקר עד עדינה, אפילו על ידי מברשת. בזה האשכנזים נוטים יותר להחמיר, הרמה בזה מחמיר יותר, חוששים לשבירת קסמים. אנחנו לא כל כך חוששים, א', לא מצוי שישבר, ב', גם אם ישבר, אינו מתכוון. וזה אינו מתכוון ומותר, כיוון שכשאני לא מתכוון והתוצאה לא מוכרחת, אז אמרנו הרי זה מותר. על כל פנים, המחמיר שלא להשתמש במברשת, אומר גם על דעת הילקוט יוסף, תבוא על הברכה. וראוי יותר שבן אדם, דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, ינגב בשינוי. מה זה בשינוי? יש לך פה לכלוך, תעשה ככה. הוא מנקה את זה על ידי השרבול שלו, לא על ידי מברשת שהוא לוקח, ומנקה שזה יותר בדרך ניקיון. כן. אם יש לו זרע פשטן או תבשיל על הבגד, מותר להסיר אותו או לקלף אותו בשבת. אם דיברנו בשיעור הקודם, אם התבשיל רטוב, אם הוא לך, יש לבן אדם עכשיו תבשיל לך על גבי בגדו, זה אמרנו אסור, מותר לך בנחת. נשפח לו פה איזשהו תבשיל, מותר לך בנחת עם נייר לאוויר. לשפשף אסור. מה אתה עושה כשאתה משפשף? אתה לוקח ומספיג את הלכלוך שנספג בבגד ובעצם מעביר אותו לתוך הנייר. זה אסור לך לעשות, זה כבר דרך ליבון. אבל להעביר בנחת זה מותר. אם מתייבש ואני עכשיו רק מגרד אותו כך, הוא חיצוני, זה כמו נוצה על גבי הבגד.
כמו שנוצר לגבי הבגד מותר, כך גם כן את מה שהתייבש לך לגבי הבגד מותר לקלף. אם זה נבלע בתוך הבגד ואני רוצה עכשיו לפורר אותו, זה אמרנו כדוגמת בוץ, אמרנו בשיעור הקודם, מאחוריו. יכניס את היד מאחורי הבגד ויעשה בצורה כזאת, שהוא תופס הבגד מאחוריו ומפורר אותו בצורה כזאת. וגם זה רק כאשר הבוץ דבוק מלמעלה, כאשר הבוץ ממש דבוק בפנים, הוא צריך עכשיו ממש לגרד את זה ככה מתוכו, זה אמרנו שלא יעשה. הלוקט יבלות שעל גבי בגדים, כגון יבלות שבגדי צמר שנשארו מההריגה, גם זה בכלל מכה בפטיש. והגם שלא ליקטתי את כולם, אלא ליקטתי רק חלק, תגיד מה מכה בפטיש, לא נסתיימה מלאכתו, עדיין כל אחד ואחד זה בכלל מכה בפטיש. כל מעשה ומעשה זה בכלל מכה בפטיש, והוא חייב על כל אחד. עוד דבר היה מצוי בזמנם, שלפעמים היה קורה שתוך כדי ההריגה היה נתפס איזה קיסם או דבר מה בתוך הבגד. ואז אחרי שהם מסיימים, מוציאים. או הבגדים שלנו היום הם בנויים בטכנולוגיה מאוד גבוהה. אבל בזמנם, תוך כדי ההריגה, יכול להיות שנתפס איזה חוט. מה הוא עושה? פשוט צריך למשוך אותו. למשוך את אותו חוט, להוציא אותו. גם זה בכלל מכה בפטיש. כיוון שגם את זה הדרך לעשות כדי לתקן את הבגד בסיום מלאכתו. מי יכול לתת לי דוגמה מאוד מצויה של מכה בפטיש בבגדים? כל אלה פחות מצויים. אולי זה ללובשי החליפות. נו. יפה. בחליפות שמוכרים הרבה פעמים הכיס הזה בנוי בצורה כזאת שהשרבול החיצוני שלו נמצא בפנים והוא מגיע תפור, או אפילו אם נמצא בחוץ, לא משנה, הוא תפור עם בד, עם חוט, בדרך כלל לבן, וזה חוט שאתה מושך אותו ומוציא. המטרה של זה כדי שהחליפה תשמור על העיצוב שלה, כי אם לא, אז הכיס נוטה קצת להיפתח ואז החליפה נראית נמשכת קצת למטה. אז הם תופרים את זה כך. עד מתי? עד שהבן אדם לובש את החליפה, הוא פותח קורע את זה, או שולף את החוט. גם זה בכלל מכה בפטיש. זה סיום הבגד. גם זה בכלל מכה בפטיש, ואסור להוציא את זה בשבת. באותה מידה גם כן, יש, זה לנו לא מצוי, גברים לא מכירים את זה, נשים מכירות את זה, יש בבגד, אחרי שגומרים לי, כשאישה רוצה לתפור בגד, היא, לפני שהיא מכניסה את זה תחת המכונה תפירה, היא עושה משהו. איך זה נקרא? החלבה. החלבה, נכון. למה זה, אגב, זה נקרא החלבה? זה כתוב בגמרא. יפה מאוד, שיני כלב. יש משהו שאתה לא יודע? שיני כלב, כן, השיני הכלב, אחד פתוח, אחד סגור. אז זה נקרא החלבה. עושים תפירה גסה, ואז מעבירים את זה תחת המכונת עירה כדי שזה מדויק. האמת היא, רבות משתמשות עם סיכות. סיכות כדי לתפוס את זה כשיהיה מדויק. אבל על כל פנים, הדרך הייתה גם פעם להשתמש עם חוט מחליב, ולאחר שסיימו את התפירה המדויקת והיפה, פשוט שולפים אותו. גם זה נקרא מכה בפטיש. מה אתה אומר? החייטים כן. היום, אבל מי הולך לחיית? היום בן אדם קונה בגד מוכן. נשים, עוד יש לציין מצב כזה שהיא הולכת לתופרת. אז שם אולי יכול להיות שכן מגיעים, יש את המציאות הזאת, צריכים להיזהר לא להוציא. זה דרך המכה בפטיש, סיום הבגד. כן. המנפח בכלי זכוכית, על מה הוא עבר? אדם שלוקח צינור, מכניס לתוך חומר גלם, מנפח את זה, נהיה לו קד. על מה הוא עבר? על מכה בפטיש. אין דין בונה. למה? אומרים, אין בניין בחילים. אז אין בו דין בונה. ולכן, מה יש כאן? מכה בפטיש, זה איסור תורה. כי ברגע אחד נהיה גמר המלאכה של הכלי, יש בזה מכה בפטיש. או אדם שעשה קד, עכשיו הוא בא רק לקייר ולצייר אותו, בא לעשות עליו איתורים, מכה בפטיש. סיים קד, הוא בא עכשיו להוסיף לו ידיות, אוזניים, גם זה מכה בפטיש. מוגה.
אינני יודע אם זה נקרא מכה פטיש. יכול להיות, אם בן אדם יש לו עוגה והוא שופך עליה רוטב או שוקולד, יכול להיות גם שזה בכלל מכה פטיש. אינני יודע. האם שייך לומר, כי אני לא עושה שינוי, לא יודע, אינני יודע, צריך להיים בזה. גם פת ראויה לאכילה גם בלי זה, וברגע שאתה עשית צניעים רק בפת, אני משנה את מהות הדבר. אתה מבין? לעומת זאת כאן, אני לא ממש משנה את מהות הדבר. טוב, מי שחותך בסכין או במספריים ראשי החוטים שתלויים ביריעה במקום כישורם. זאת אומרת, לפעמים כשמותחים את הבגד, אז קושרים פה איזשהו חוט כדי למתוח את הבגד, אחרי זה מסיים גוזרים אותו. נשארו לו כאלה חוטים. גם זה דרך מכה ופטיש. זה סיום הבגד. אם נתחב קוץ בבגדו, אמרנו, יש לך כיסם בבגד תוך כדי הריגה, מה עושים? מוציאים אותו לפני שבת, כי בשבת זה מכה ופטיש, אתה מסיים את הבגד. מה קוראים עכשיו? בשבת נתחב לי קוץ בבגד, או ביום שישי, לא משנה. נתחב לי קוץ בבגד, מותר להוציא אותו או אסור? זה מותר. למה? זה לא נעשה תוך כדי עשיית הבגד, אז זה לא מכה ופטיש. הבגד סוים, אחרי שסיימו את הבגד נתקע פה משהו. כמו שיש לי נוצה על הבגד אני מוציא, גם קוץ אני מוציא, רק מה? צריך להיזהר שהוא מוציא, לא יתלוש. אם זה בסוודר, לא יוציא והוא קורע חלק מהחוטים. אז יוציא את זה בצורה עדינה שלא יתלשו חלק מחוטי הבגד. כן, תלית שהטילו בציצית. ועכשיו החוטים של הציצית מסובכים, אז אם היא חדשה, עוד לא השתמשו בה, אסור להפריד את חוטי הציצית בשבת. למה? אני נכלל בכלל מכה ופטיש, סיום ההריגה של הקשירה של הציציות. אחרי שגמרנו אנחנו מתירים את החוטים, זה נקרא מכה ופטיש. לעומת זאת, אם זה יצא מהכביסה, ואז החוטים מסובכים, כן מותר להפרידם. קשרים זה עוד שאלה, זה עוד נידון. האם מותר להתיר קשרים בשבת? האם מותר להתיר קשרים כאלה, אם זה לפחות מ-24 שעות? זה עוד נידון. תחתחילה עדיף שלא יתיר קשרים בשבת. אבל אם הם רק מסובכים, כמו שציצית יוצאת מהכביסה, מסובכים זה בזה, ואני לוקח ומפריד אותם, עצם ההפרדה הזאת לא נעשרה. מה ראשי תיבות ציצית? נו? צדיק יפריד ציציותיו תמיד. ראשי תיבות צדיק. לא שבזה כבר הוא נקרא צדיק, כן? אבל הצדיק הזה מקפיד גם על זה. זה הכוונה. אסור, אסור, אסור. שאלה טובה. צריכים מאוד להיזהר בזה. מאוד מצוי שבן אדם רואה את הקשר של הציצית. הגמרא אומרת שמי שמהדק קשר בשבת זה קושר. הידוק הקשר זה קושר. קשר שקיימה, כן. וכן אסור לקשור בסוף הציצית. זה איסור תורה. לרבים מהפוסקים, בן אדם שלוקח את הציצית, בסוף החוט, אחרי כמה כביסות, הרי זה כפול 8 החוט. ברגע שהוא כפול 8 הוא קצת מקבל כביסה, פה אין לו כלום, לא שאין לו דבק ולא שום דבר. לא יודע, אני מחכה שמישהו ימציא איזה דבק לקצוות של הציצית. שמשהו שדבק בעד, שיתפוס אותו וישאר ככה לתמיד. בינתיים עוד לא ימציאו, ומה שקורה זה שאחרי כמה כביסות אתה צריך לעשות קשר, לקשור אותו בצורה הזאת, להדק אותו בקצה, כדי שהציציות לא ייפרדו, אם לא זה יכול להמשיך להיפרד עד למעלה. אז הקשר הזה, קשר בקצה חוט, הוא נחשב לקשר גמור. אפילו שימו לה שהוא לא קשר על גבי קשר, הוא נחשב לקשר גמור שאסור לעשות אותו בשבת, זה קושר גמור. לכן גם בזה צריך להיזהר לא לעשות, לא להדק קשרי הציצית ולא לקשור קשר בקצה החוט. מכנסיים שהן רחבות ולובשים אותם על ידי חגורה שמכניסים למעלה,
מותר להשחיל את החגורה בתוך הלולה, ולא קוראים לזה מתקן מנה. אין בזה איסור מתקן מנה. למה? היות וזה לא נכנס בדוחק, אלא זה נכנס בצורה חלקה, זה לא נקרא סיום הבגד, או זה לא נקרא השלמה או תיקון של הבגד, זה מותר. לעומת זאת, אם לדוגמה יש לך טרנינג, והטרנינג הזה יש מכניסים בתוך החוט, בתוך המכנס שלו, או חוט שמכניסים לתוך המעיל, הכובע של המעיל, בכל הדוגמאות האלה שההכנסה היא בדוחק, והדרך היא שהחוט נשאר שם באופן קבוע, לא נכנס ויוצא, זה לא כמו מכנסיים. מכנסיים אני מוציא את החגורה, שולח לכביסה, אז זה אמור לצאת להיכנס, זה נכנס חלק, זה לא חלק מהבגד. לעומת פה, זה עוד פה, זה דרך שזה יהיה חלק מהבגד, והדרך גם לעשות קשר אחרי שמכניס אותו, כדי שהוא לא יברח פנימה. מכל הסיבות האלה, אסור להשחיל בגד של גומי או חוט של לבנים או של טרנינג בשבת. אבל בקשר לציצית, האישה לפני שהיא מחבטת, היא קושרת את הציצית בקשר כלשהו כדי שהחוטים לא יסתבכו בקליצה. אז אם שכחתי להגיד, תוציא את זה בשבת, לא, זה חלק מהבעיה. השאלה לכמה זמן זה היה קשור. אם זה היה קשור להרבה זמן, אז זה בעיה. כן, אני אומר, זה בעיה. עדיף שיקח ציצית אחרת. אני אסביר לך, יש מי שמקל בזה, כיוון שאומר, זה לא קיים, זה לא נועד לזמן רב. עדיף, אם האישה תעשה קשר לולאה. אתה מבין? לא ממש קשר, אלא עניבה. אתה מבין? ואז במשיכה אחת זה מותר, פה אין שום בעיה. יש עצה טובה למי שמחפש ציצית, פשוט להכניס את כל הציציות בתוך גרב, ולסגור בגומי. יש עצה נוספת, זה רשת. אם לא, הציציות הרבה מסתבכות עם כל הכביסה, ואז לפעמים זה נקרא, לפעמים הם נשחקות. שמים את זה בתוך רשת. מי שרוצה יותר להחמיר, אז לחבס ידני. יש רשת שמכניסים לתוכה את כל הציצית. גרב, אתה לא יודע את כל הציציות, אתה מכניס רק את הציציות וסוגר. בטח זה מחובז, אבל בגרב נכנסים מים. לא ישנה, גרב לא ישנה, גרב שמים חודרים אותה. כן. כן. כן, נכון. אם זה לא יוצא, זה בסדר. אני מכיר את זה, אבל אני אומר, הרבה פעמים זה יכול לצאת. גם מאותו פתח, כשזה מסתבר בכביסה, זה לא נח, זה נע כל הזמן, אתה מבין? אז יכול להיות שכן יהיה בעיה. כן, הכי טוב זה להשרות ציצית בתוך מים, ואחרי זה לשפשף קצת ולתלות. זה לא מלוכה גם על זה. כן, נכון. אין בעיה, אחרי שזה נמצא בפנים, אני רוצה את הסרוך של הטרנינג הזה לקשור, או של המעיל, אין שום בעיה. אבל תעשה קשר עניבה. גם אם נקשר לך קשר רגיל, מותר לך להתיר אותו. גם בנעליים, אם נקשר לך קשר רגיל, מותר להתיר אותו. אבל חתחילה, נזהר. שאלה, חוט אחד זה בסדר. חוט אחד זה בסדר. בתנאי שהוא קרוע כאן. קרוע מהקשר ובהמשך החוטים. ברגע שיש איזה קרע בתוך החוליות, באחד הקשרים בתוך החוליות, או במקום המחבר אותו לציצית עצמה, זה פסול. אבל מרגע שזה אחרי הקשר האחרון נקרע שם באיזשהו מקום, חוט אחד זה בסדר. אם נקרעו אפילו ארבעה חוטים, אבל הם מצד אחד, זה בסדר. אבל אם נקרעו שני חוטים, והם משני צדדים, זה כבר לא בסדר. כי אנחנו אומרים, גם אם לדוגמה חוט אחד נקרא, החוט שמהצד השני, הרי אנחנו עושים קשירה, החוט שלו, התאום שלו מהצד השני, הוא קיים, אז הוא משלים אותו. בכל צד נקרא חוט אחד, לא, לא. בכל צד, לא, כי אני חושש, אולי זה, או זה זה.
וכל זה בתנאי שהקפידו כשקשרו את הציצית לשמור על הצדדים. והעולם מקפידים, אני לא מכיר מישהו שלא מקפיד בזה. עושים, לפני שקושרים את הציצית, עושים איזה סימן על ארבע, ואז מתחילים לגדול את הציצית, ואז כל הארבע האלה לעולם הם שומרים על צד אחד, ולאחר מכן, בסופו של דבר, כאשר נקרא לנוחות אחד, אפשר להקל. זה בעיה. כן. אתה יכול עד 16 חוטים קרועים בציצית שלך. ארבע בכל צד של ציצית. ארבע מכאן, ארבע מכאן, ארבע מכאן, ארבע מכאן, ובתנאי שהארבע האלה יהיו בצד אחד של הקשר שמשכת מצד אחד. עם כל זה כתוב שלא ראוי ללכת עם ציצית שחוטי הקרועים מצד זה אליבן והוא התנאה לפניו בציצית נאה. אז אם יכול לתקן את זה, תבוא על הברכה, יחליף חוט עם זה, זה ודאי יותר טוב. שאלה, אם זה פסול, זה לא פסול. כן, בדיוק. אם אני מתיר ובודק רואה שזה לא אותו חוט או מחליף, זה בסדר. מותר ליישר, עדיף לא במספריים. תחתוך בפה, בשיניים. תחתוך עם סכין. כן, כן. עם סכין, סליחה, זכוכית. התכוונתי זכוכית. תחתוך עם זכוכית. אבל לא עם מספריים, לא עם מתכת. אבל זה לא איסור. זה טוב, כתוב טוב להימנע. כתוב שחסר רוב גופו. על מה אתה מדבר? על תלית גדול? בסתם זה שתי עמות. בסתם זה שתי עמות. כתוב שחסר גופו מקדימה ומאחורה. טוב. מה? מה זה רבנה? למה לא דאורייתא? בן אדם שהולך עם ציצית צמר. כן, כן, פנימי, הוא לא מקיים מצווה מהתורה? ודאי שכן. לגבי חובה, אז כתוב ככה, שלמעשה אם אין לבן אדם בגד ארבע כנפות, אז הוא לא חייב להטיל ציצית. אבל גמרא מביאה שאל אחד החכמים את המלאך, שאל אותו על מה נענשו, אמר לו שלא היה להם ציצית בבגדיהם. אז הוא שאל אותו, האם אתם מענישים על זה שבן אדם לא חייב עצמו בבגד של ארבע כנפות? מה הוא ענה לו? בעיד נדריתך כן. ואנחנו כבר שנים ארוכות נמצאים בעיד נדריתך. אז מי יכול להרשות לעצמו ללכת בלי ציצית? כתוב, הגמרא אומרת, מענישים אותו. ולא רק זה, אתה יכול בכמה חוטים, אתה יכול לזכות לראות פני שכינה, זוכה לאלפי עבדים שישמשו אותו. כמה חוטים שאתה שם. יש אנשים אני מכיר, לא נעים, לא מה, הם הולכים בלי כיפה, אבל הולכים ציצית. מה? אם אתה שואל מה עדיף? עדיף ללכת עם ציצית. למעשה, כיפה עדיף. אני סותר את עצמי, לא? שאלה... לא, אני אסביר. אני אסביר. זאת אומרת, אם אני בא לשקול מצוות, איזה מצווה אני אקבל יותר שכר? כיפה או ציצית? מה אני אקבל יותר שכר? ודאי ציצית, איפה כתוב בתורה כיפה? כן, הרב לסרי סיפר שפעם אחת שאל אותו, אמר לו, הרב, איפה כתוב בתורה שצריך לשים כיפה? אז הוא אמר לו, מה זה פסוק מפורז, בצדך מביתך וכיסית ראשיך. אמר לו, הרב, כל הכבוד, אתה הראשון שענה לי תשובה. כל הכבוד, אף אחד, כל הרבנים שאלתי, לא ידעו לה. על כל פנים, אז אם אתה שואל מצווה, אנחנו דנים מצווה, אז מצווה ציצית ודאי, זה מצווה גדולה, חשובה, נפלאה, ובקיפה לא מקיימים מצווה תעשה, וזה לא, אין מצווה. אלא מה? כתוב לו, ילך ארבע עמות בגילוי הראש. נכון? יפה. עכשיו, הקיפה, אני אחשיב אותה כמצווה יותר גדולה, שאם תשאל אותי מה עדיף, ציצית או קיפה, אני אגיד לך, תלך עם קיפה. למה? כי קיפה זה מצווה שהיא יסוד להרבה מצוות אחרות. זאת אומרת, אם אתה הולך עם קיפה, אתה תיזהר איך אתה מתנהג, אתה תיזהר לאן אתה הולך, הקיפה זה באיזה שומר מסוים שמציג אותי, בוא נגיד, משייך אותי לסטטוס מסוים, אני מעובדי השם. מה שציצית, אדם לא ילך עם ציצית בחוץ בלי כיפה, נכון? אז ציצית זה מצווה בינך לבין עצמך. אז אם אתה בא לשאול למעשה, זה כיפה. זה כמו שפעם שאלו את הרב שח, זוג שהתחיל לחזור בתשובה, שאלו אותו מה לקבל על עצמם. אז הוא אמר להם, כשר, לאכול כשר. לאכול רק כשר, מי אוכלים הכל. אז שאלו אותו אחרי זה, מה, רב יכל להגיד להם שבת, יכל להגיד להם תיירת משפחה. זה קרטות.
שבת וטהרת משפחה זה שבת סקילה, טהרת משפחה זה קריטות, נידה זה אבון חמור ביותר. למה הרב מדבר אומר להם כשר? הוא אומר להם, תראו, הם אמרו לי שהם יכולים לקיים רק מצווה אחת. למה הוא חושב שיכול לקיים רק מצווה אחת? כיוון שיש לו טמטום הלב. עם הטמטום הלב הזה הוא לא יקיים שום מצווה נוספת. לכן הוא חושב שיכול רק אחד. אם הוא יאכל כשר, יפתח לו הלב. אתה תראה כמה מצוות הוא מרגיש שפתאום יכול לקיים. זאת אומרת, אם אתה שואל אותי מה יותר גדול, בטח שבת יותר גדול מכשר. אבל אם אתה בא לשאול אותי מה יוביל אותו לשמירת כל המצוות, אכילת כשר יוביל אותו, שבת לא יוביל אותו. טוב, נתקדם. ככה, מן הדין לילה לאו זמן ציציתו. לילה זה לא זמן ציצית, אין דין של ציצית בלילה. עם כל זה, על פי, קודם כל זה מחלוקת, אולי אני ארצה להיות יותר מדויקים. להלכה נפסק שלמעשה לא צריך לשים ציצית, כי זה מחלוקת כשאומרים לילה לאו זמן ציצית. מה הפשט בזה? האם הכוונה שהזמן הוא הגורם? לילה זה זמן שאתה פטור מציצית, או שאני אומר כסות לילה היא הפטורה מציצית. ואז זה נפקא מינה, מה קורה אם אני לובש כסות לילה ביום? מה הדין אני לובש כסות יום בלילה? יש איזה מחלוקת, מחלוקת הראש ועוד. למעשה, ככה, על פי המקובלים ודאי צריך לבוש ציצית גם בלילה וגם בשינה. כך זה על פי המקובלים. לפחות אם בן אדם לא לובש בשינה, שזה יש הרבה יותר שמקילים, לפחות בלילה שילבש, לחשוש לאותם שיטות שכסות יום בלילה כן צריך. לא, לא, אני אדבר עכשיו, אמרתי שני דברים, עוד פעם, אני חוזר שוב. יש עניין לילה כשאני הולך, ויש עניין לישון בלילה עם ציצית. כשאני הולך, יש עניין ללבוש ציצית, כי אני ישן עם כסות, סליחה, אני הולך עם כסות יום, וכסות יום, לדעת רבים הפוסקים, חייבת בציצית. גם בלילה. אז לכם ילך בלילה עם ציצית. לישון עם ציצית, אז כבר אין לי בכלל בעיה, כי אני עכשיו בכלל עם כסות לילה. ואני גם ישן, אז מהבחינה הזאת של הפשט אין לי בעיה. על פי הקבלה, צריך לישון עם ציצית. יש לו שמירה כשהוא ישן עם ציצית. אז על פי המקובלים, ישנים עם ציצית גם בלילה. אבל אני רוצה לדעת, מצד עיקר הדין, זה בלילה רק ללכת עם ציצית, לא לישון עם ציצית. אין חובה לישון עם ציצית. לפי השיטות שאומרות שהזמן הוא הקובע ולא הבגד, אין הכי נמי. אין הכי נמי. כלל, אנחנו לילדים לא נותנים פסול. אנחנו יכולים לילדים להקל לתת כשר ברמה מינימלית, אבל לא פסול. גם אם אתה קונה לו ארבעת המינים, אל תקנה לו פסול. תקנה לו כשר מינימום, אבל לא פסול. גם בציציות, אנחנו לא ניתן לו ללבוש בגד פסול. ניתן לו ללבוש ציצית שהיא במינימום של הקשרות. בוא נגיד, אתה לא תלך עם ציצית שארבעה חוטים שלה מצד אחד חתוכים. אבל בשביל ילד אני לא חייב להחמיר בזה, כי ילד אנחנו הולכים לפי מה שנקרא לפי המינימום. אבל אצלם הכמויות שעולה, אני מעביר אומבן ולהבין בו תהלה. כן, נכון, זה בעיה. יש made in China. כן. טוב. זה אולי דין לא כל כך מצוי, לפלות הקינים מבגד. לא יצא לכם עדיין, נכון? אני אדלג את זה. אז ככה, מותר לפלות קינים מבגד או מהראש, תודה, בשבת. מותר, רק מה, צריכים להיזהר לא לתלוש, לא לתלוש שערות או לא לתלוש חוטים. כן? מותר גם להרוג את הקינה בשבת, כן? כיוון שהגמרא אומרת שאין לה חיות עצמית, מותר להרוג אותה. מה ההסבר בזה? מה? לא, בשום אופן לא. לא, רק קינה מותר להרוג בשבת. יתוש וכל דבר אחר אסור להרוג בשבת. נכון, זה בעיה, אבל זה מה לעשות. סכנת נפשות, אתה אומר. טוב. זה גם דין לא כל כך מצוי. אנחנו מתקדמים, סימן ש"ג, תכשיטי אישה בשבת. מותר לאישה לצאת בשבת עם תכשיטים גם במקום שאין בו עירוב. האם זה הדין?
האם למעשה פשוט, מה הגמרא אומרת? מותר לצאת בשבת עם תכשיטים לאישה? למה לא? למה? דילמה שלפה ומחוויה. הגמרא אומרת שהאישה, למה חווה נקראת חווה? שזה הרבה פירושים. אחד מהפירושים, כי היא אוהבת לחוות דעה על כל דבר. בעל ואישה יכולים ללכת, הבעל ישתוק שעה, האישה תמלא את מקומו. הוא לא צריך הרבה. כן? והיא תגיד מה דעתה על זה, ומה דעתה שמה, ומה היא חושבת פה, ומה... אחרי חצי שעה, שהיא רואה שהוא שותק, היא אומרת לו, רגע, מה, אין לך מה להגיד? הוא אומר, אני רוצה להגיד, רק לא נתת לי צ'אנס, לא מצאתי פתח ל... על כל פנים, טבעה של האישה לחוות דעה על כל דבר. אגב, הקדוש ברוך הוא בכוונה יצר כך את האישה, כי היא זאת שמגדלת את הילדים. ילדים מונגלואידים היו גדלים לנו אם היינו אנחנו אמורים לגדל אותם. ספק אם הם יודעים לדבר בסוף. על כל פנים, האישה היא כל דבר, היא מדברת איתו, והיא זה, אפילו כשהיא עושה משהו, היא אומרת מה היא עושה. אני אקח עכשיו את הבקבוק, אני אשים את זה שם, ואז אני ארחזה, ואז אני אשים לו את השמיכה, ואחרי זה, תוך כדי. אז האישה היא אוהבת לחוות. אז הגמרא אומרת, האישה גם אוהבת להראות את התכשיטים שלה. היא מראה לה זה, את הטבעת שהיא קנתה. אם היא לא ראתה, אז היא אומרת, כמה חם היום, ככה עם היד, כדי שהיא תראה שהיא קנתה איזה טבעת או משהו. כן, באיזה... כן. על כל פנים, החשש הזה הגמרא אומרת, אסור לה לאישה לצאת בשבת עם תכשיטים. למה? היא תוציא את הטבעת, תראה לחברה שלה. ותוך כדי שהיא מראה לה, הן הולכות בדרך, מה יש כאן? טלטול, 400 ברשות 40 איסור תורה. דילמה שלפה ומחוויה, שמה תשלוף ותראה לחברתה. למעשה, הפוסקים מאוד מאוד מתאמצים למצוא סיבות למה נהגו בזה היתר. למה נהגו הנשים היתר בהליכת תכשיטים בשבת? אז יש מי שאומר שמוטב יהיו שוגגות ואל יהיו מזידות. כיוון שממילא לא ישמעו לנו לצאת בלא תכשיטיהן, מוטב יהיו שוגגות ואל יהיו מזידות, עדיף לא להעיר להם. יש מי שאומר שהיום נשים שלנו חשובות, ולא שלפה ומחווי, היא לא שולפת כדי להראות, זה לא לכבודה, להוריד את השרשרת, כמו שמלכה לא תלך פתאום תוריד את השרשרת כדי להראות, זה לא לכבודה, אז נשים שלנו חשובות. יש מי שאומר שכיוון שלרוב אין לנו רשות הרבים, אלא רק קרמלית, אז לכן אנחנו פחות חוששים. יש כמה וכמה סיבות למה הקלו בזה. למעשה כתוב שלא צריך למחות בהם. מותר מעיקר הדין ללכת כך, ולא צריך למחות בנשים שהולכות כך. ולכן ההלכה, איך שהוא נוקט את זה, זה כבר נהגו אנשים להקל לצאת בשבת לרשות הרבים. בתכשיטים שהם לנוי כגון טבעת וכו', והמחמירות על עצמן שלא לצאת לרשות הרבים עם תכשיטים כלל, תבוא עליה הברכה. וכך, אם האישה באמת יכולה להחמיר על עצמה, תבוא עליה הברכה. אבל אם לא, והיא רוצה מאוד ללכת עם תכשיטים, אי אפשר למנוע אותה, כיוון שנהגו בזה כולה. לצאת עם תיק בשבת, אפילו שבתוך התיק יש רק דברי היתר, סידור, טישו וכדומה, לא נוהגים לצאת, ולכן יש איסור בזה, גם במקום שיש עירוב. גם במקום שיש עירוב. אישה שיוצאת עם תיק היום בשבת, מיד זה מעורר כנגדה חשד. ששומרות מצוות לא הולכות כך בשבת. לא הולכות עם תיק או ארנק בשבת. לכן, למעשה הדבר הזה אסור, אפילו שאם בסך הכל היה באותו תיק דברים מותרים, כמו שאמרתי, טישו ודברים מותרים, לא שפתון או דברים שהם בכלל איסור, אז מן הדין היה מקום להקל בזה. אבל כיוון שהדבר הזה הוא מאוד צורם, וכל מי שרואה את זה נדמה לו שיש כאן חילול שבת, לכן כתוב שלא יעשה. אם זה תיק של עגלת תינות שמצורפת לתיק, יכול להציב כדאי שאין שגדה עגלת התינות. מה יש בתיק? דברים שמותרים. אם יש דברים מותרים, אפילו יש גם דברים אסורים, זה מותר בטלטול, כי זה בסיס דבר האסור והמותר. כל שכן, אם אני לוקח את התיק לא לבד, אלא
לוקח את התיק שהוא מחובר לעגלה, אז העגלה היא בסיס לדבר אסור ומותר, גם אם בתיק יש רק דברים אסורים. גם אם יש בו כסף ויש בו ספטון, הוא צמוד לעגלה, אז ממילא אנחנו אומרים שהעגלה היא בסיס לדבר אסור ומותר, לתינוק ולתיק, או דברים אחרים שיש בעגלה, זה מותר. אבל אם אני אוציא את התינוק, אז אחרי זה, טוב, בעצם ברגע שזה היה, זה צריך לדון אם זה היה מערב שבת או בשבת. אם מערב שבת התינוק היה עליו, אז ברגע שאני אוציא את התינוק, אני יכול גם להחזיר אותו. אבל אם התינוק לא היה על העגלה מערב שבת, אז אסור בכלל לטלטל את העגלה, כי העגלה נהייתה בסיס לדבר האסור. אז איך מטלטלים מעגלה בתינוק, עם תינוק או בלי תינוק בשבת? ואיזה היתר? אם אין תיק, שיש בתוכו רק דברי מוקצה. אם בתיק יש גם דברי היתר, ותמיד יש בו גם דברי היתר. יש בקבוק, יש טישו, יש טיטול, יש מגבוני, יש תמיד תמיד גם דברי היתר. אם אחת התינוק על הכתפיים או מישהו מחזיק להביא רק סוחב את העגלה בלבד, בלי התינוק, זה מותר? השאלה עוד פעם, מה יש בתיק? עצם העגלה טלטולה במקום שיש עירוב, מותר. למי שסומך על העירוב. אנחנו דנים שהתיק הוא מוקצה עם כל מה שיש בו, כי הוא לא רק מוקצה. הוא מולא רק בדברי מוקצה, אז התיק מוקצה. עכשיו, בעגלה, אם יש עוד משהו על העגלה, זה בסיס דבר אסור, מותר. אם אין עוד משהו על העגלה, זה רק בסיס דבר אסור. אסור לטלטל את העגלה בצורה הזו. רק העגלה לבד בלי התיק מותר. מותר, אין בעיה. העגלה זה כלי שמלאכתו להיתר. מה? לא צריך, לא צריך. העגלה היא כלי שמלאכתו להיתר. כל הבעיה שלנו זה רק אם התיק אוסר אותה. אסור לצאת במשקפי שמש במקום שבו אין עירוב. מותר לצאת, אפילו אם זה עליו, מותר לצאת במשקפיים רגילות שהופכות להיות משקפי שמש. זה מותר. מה האיסור? האיסור שאם יגיע למקום של צל, או מקום שהוא לא צריך, הוא מסיר את המשקפיים. שם אותם למעלה, זה טלטול. מי שהולך עם המשקפיים מעל לראשו, זה טלטול. כמו ששמת אותם בכיס. אני מדבר עוד פעם, מקום שאין עירוב. מקום שיש עירוב ואתה סומך על העירוב, אז בסדר. אבל מי שלא סומך על העירוב ולא מטלטל, אז גם משקפי שמש הוא לא מטלטל, כמו שהוא לא לוקח טישו בכיס. ואם הוא מצטער? הוא שיצטער וישאר בבית. מה יעשה? אבל כבר אמרנו פעם, חזרנו על זה אין סוף פעם, אם אני מצטער, חם לי פה בשבת, אני אדליק מזגן. אבל אני מצטער. אומרים לנו מצטערים, אסור, נכון? הדבר הזה אסור, מה זה עשה? אני יכול להתיר בגלל מצטער? יש הלכה בהלכות סוכה, מצטער, פטור מן הסוכה. אבל לא כתוב שמצטער, פטור מהתפילין, פטור משבת, פטור... אין, לא? דוגמה, ללכת ברגל לאיזה ברית מילה בשבת. כן. הוא הולך למצווה, לא? אין אנחנו פה. אני מסביר לך, אפילו אם הוא המוהל, ואפילו אם הוא לא ימול, לא ימול אותה ילד הזה בשבת. והוא בשביל זה צריך לטלטל דבר איסור, אפילו אם זה הסכין, לא נתיר לו. זה מה זה? אי אפשר להסתמך על זה. אז לכתחילה צריך להוציא את זה לפני שבת. בדיעבד אנחנו אומרים שהמחזיק מפתחות הוא בסיס לדבר האסור והמותר, שזה אומר המפתח והמוקצה. אבל לכתחילה ראוי להוציא, יוציא איזה שלט או אני יודע מה, פנס וכדומה, יסיר את זה מהמפתחות, או שיהיה לו מפתחות נפרדים לשבת בלי דברי מוקצה. אם מותר להפריד את זה בשבת. לא יודע, לא יודע, יש מקום לדון. יש מקום לדון האם מותר להפריד את זה. מה? בפשטות, אגב, אם כבר אנחנו דנים, בפשטות יש בזה בורר. עכשיו, מחשבה שנייה, לכאורה יש בזה בורר. אתה מבין? עכשיו, מעבר לזה, למה אתה רוצה להפריד את זה? אז איך תפריד אותו? הדור כזה, אתה מוזיא את המוקצה. אם אני לוקח את המפתח ומטלטל אגב את הדבר השני, ניחה, אתה אומר, זה בסיס, זה דבר אסור והמותר. אבל לקחת עכשיו ולתפוס את המוקצה כדי להוציא אותו, זה אין לי יותר. אני, הרי גם בסיס הדבר אסור והמותר, טלטל את ההיתר, אגבו מטלטל האיסור. נכון? אבל לבוא ולהגיד שאני טלטל את האיסור עצמו, זה אין לי, אף אחד לא יתיר לי. לא, הוא מטלטל את המפתח שהוא רוצה לבטל. אה?
לא, הוא רוצה להפריד את הדבר המוקצה שלא... אם לדוגמה אתה תפריד את המפתח של ההיתר, פה אין בעיה של בורר, ואין בעיה של מוקצה, כי אני... אני אמרתי, פה פתרנו את הבעיה של בורר ושל מוקצה, רק אני לא יודע, יש לי עוד מקום להסתפק, האם מותר. בפשטות נראה לי רוב הסיכויים שזה מותר, אבל צריך לאיים בזה. כן, כן, לא, אני חושש יותר מצד, אולי זה דומה לקושר ומתיר. זאת אומרת, אני מוציא משהו מתוך קשר. אתה מבין? מזה אני חושש. אולי זה נחשב כקבוע פה, כמו, לדוגמה, לסגור בורק של סטנדר. כשהסטנדר עומד בקביעות, אסור לסגור. מעין סותר, אתה מבין? זה המקום שלי של ספק. אני לא, לכן אני אומר לך, לא בטוח שזה מותר. טוב, בואו אנחנו נעמוד כאן, נמשיך בעזרת השם בשבוע הבא.